חג עצמאות שמח! ערב טוב מחברת! ערב טוב דינה! אז מה אנחנו בעצם עושות כאן ברחבה הזאת על הגג במגדלי עזריאלי? אנחנו כאן מחממות את האנרגיות לקראת המסיבה הכי שווה, הכי לוהטת. הכי ציונות, את לא באה לכאן בשביל הציונות? ציונות, ברור, ציונות רק טוב. ציונות. הורה 2013. הכי. אז אתם מוזמנים לכאן, רק תעצמו את העיניים ותדמיינו את הרחבה הזו מלאה. אלפים צפויים להגיע, צפוי להיות כאן מוזיקה מדהימה. איך את בלרקוד? מעולה. תדגימי רגע. בעיקר את הלימונים בתוך אמור הקוד. להיות כאן די-ג'יי ורחבה וקאברים וכל מה שאתם רוצים, מוזיקה מטורפת אל תוך הלילה. ואתם כמובן חייבים להיות שם. להקת אוברטון. יש שם גם דוכנים נגיד כמו מסאז', את בעניין? בצד הממוסש. מה זאת אומרת בצד הממוסש? אני בכלל שומרת נגיעה, את יודעת. ברור, גם זה גם סטודנטים מבר אילן. אז אתם מוזמנים לכאן בערב יום העצמאות, המסיבה הגדולה של השנה. לא כדאי להישאר בבית עם המנגל והדודות. אתם יודעים, כאן זה המקום הנכון. אז את מזמינה אותם? אחותי, שדרית תקומה. תקומה וציונות 2013. שמח. גם אתם שם.